נציב יום, נינה בת מילקו, תזכה לסייעתא דשמיא, תשובה שלמה ושלום בית, נחת מהילדים, פרנסה בשפע, הצלחה במשפט וישועות בכל העניינים, אמן. אני הייתי במצרים, פרק מ"ב והלאה. בקול רעש גדול נהם הים נהמה אימתנית שנשמעה בכל העולם. הלא יאומן התרחש מול עיניהם הפקוחות של רבבות אלפי ישראל. מי הים הגועשים זעו לפתע אנה ואנה, חושפים קרקעית ספונה בתהומות למעלה מ-2500 שנה. מייחלת מאז בריאת העולם ליום שבו תקיימת נדרה לסלול את הדרך לבניו של בורא עולם בתוככי מצולותיה. וישוב הים לאיתנו לתנאו הראשון. 12 נתיבים פלאיים הוטבו בלב המים ההומים, נפרסים לרווחה ברוחב של 1.5 קילומטר בכל מסלול. עומד אכן לקלוט שבט שלם על נשיו וילדיו ועדרי בהמותיו הרבים. לצידי השבילים נערמו המים הרבים זה על זה, יוצרים חומות אדירות המזדקרות לגובה עצום כמתנשאות לשחקים. היהודים צופים בפלא העצום המתרחש לעיניהם, בעוד המים מאחריהם נשארו רוגשים. הים שלפניהם הפך ליבשה. בטרם הספיקו לעכל את הנס הגדול ולהבין את משמעות האש שהופיעה מאי שם מלחכת בין הגזרים, ראו את ראשי חומות המים שמשני צידי השביל מתקרבים זה לעומת זה, נפגשים בדייקנות סימטרית בכימור מושלם היוצר כיפת מים מרהיבה מעל כל שביל, כמו הפריון. היהודים עמדו מהוססים, האם עליהם להיכנס למנהרות המים, להיכנס בין שני קירות מים אדירים שנראים כעומדים להתמוטט כל רגע? זה לא מקנה הרגשה של שלווה וביטחון. תפילה נוספת של משה רבנו, ומי הים קפאו לקרח מוצק. גלידי הקרח צפו על פני המים שתחתיהם, בצבצו והזדקרו בתוך חלל המנהרה, מטפסים עד מרומי חומות המים, אוטמים לגמרי את החלל הענק, אלא שאז נבקע בתוך גוש הקרח מרחב גדול שיצר שוב כעין מנהרה מרווחת בתוך הקרח. הקירות הקפואים עם הכיפה שלראשם הפכו לכבישי קריסטל שקופים, גזורים כאריחי לבנים מסודרים אחד על גב שניים, במבנה ארכיטקטוני מרהיב ביופיו. מדרון הים המשופע על הבורות הגדולים נעלם לגמרי. קרקעית המנהרות נמתחה בקו ישר מאוזן לשפת הים, מרוצפות פסיפס מרהיב עין של כבישים משתלבים זה בזה בסימטריה מושלמת, מעשה אומן. משתאים לגודל הנס המתרחש מול עיניהם, ומתוך התפעלות אדירה נעו כל ישראל לעבר המנהרות המרווחות ונכנסו לתוכם באופן מסודר להפליא. אפשר להגיד שאולי זה היה מסלול ההחלקה הראשון בעולם על הקרח. שבט יהודה בראשות נחשון נכנס למנהרה הראשונה, אחריהם שבט יששכר וזבולון, ואחריהם שאר השבטים. כשלמנהרה הקיצונית הארוכה מכולן נכנס שבט דן. מיד לאחר כניסתם שבו גלי ים לשטוף בחוזקה את רחבת הכניסה שלפני המנהרות, כדי למנוע מהמצרים כניסה לתוכם בשלב מוקדם כזה.
בצל העלתה הכבדה ששררה במחנה המצרים, חמקו בלט שתי דמויות פרשים עלומות, עושים דרכם בחשאי מזרחה לכיוון הים. לאחר שיצאו ממתחם המחנה, דרבנו השניים את סוסיהם לדהרה מאומצת, נחפזים להדביק את מחנה ישראל. מי? דתן ואבירם. הם הבינו ברגע האחרון כי אכן זוהי הגאולה המקווה, ערקו ממחנה מצרים וביקשו להתאחד עם עמם. בהגיעם אל החוף התאכזבו קשות. ביניהם ובין החיים שנבלעו במנהרות הפרידו גלי ים סוערים השוטפים את רחבת הכניסה למנהרות ומונעים את הגישה עליהם. בעודם נבוכים בחוסר אונים, נראתה לאור הלבנה דמות עצם ארוך וגלילי הבא מכיוון צפון משייט ברכי השמיים. בהגיעו מעל מימי הים הרכין את חרטומו, צלל כלפי מטה לים הסוער ונחת בין גליו השוצפים. וכעת זוהה בבירור היה זה גליל עץ ענק באורך 35 מטר. נסר זה נחצה מאילן האשל שנטע אברהם אבינו. מלאכי מרום נטלו מבאר שבע והנחיתו אותו בים. מגליל עץ זה נעשה אחר כך הבריח התיכון של קרשי המשכן. בצר להם נאחזו דתן ואבירם בלוח עץ שהזדמן להם וחתרו עמו בחוזקה פנימה, ובזכות מסירותם להצטרף לכלל ישראל נעשה להם נס פרטי. גלי הים נקרעו ונחשפה לפניהם היבשה. בשארית כוחותיהם נחפזו לרוץ אל מנהרות הפלא והתמזגו בקרב החיים שבט ראובן שקיבלו מסבר פנים יפות. למרבה הנס, הגם שכל שבט נכנס למנהרה המיוחדת לו, אך מבעד לקירות הקרח השקופים ראו כל השבטים זה את זה. אהוליאב התהלך בתוך המנהרה שלו כחולם. ככל אחיו היהודים לא הפסיק להתפעל מהנס הגדול שעושה להם הקדוש ברוך הוא להצילם מכף פרעה בצורה מפליאה כל כך. יופי המנהרה שווה את ליבו. המרחב העצום היה מרווח דיו לכל מיליוני האנשים על הבהמות הרבות, ולמרבה הפלא צמחו שם עשבים רבים למאכל המקנה. קירות המנהרה קריסטליים דמו למעין אקווריום ענק שבין קירותיו משייטים דגי ים יפהפים. מבין עריחי פסיפס הקרח אשר לרגליהם נזדקרו מטמוני כסף וזהב שירדו למצולות במשך דורות. אוצרות הים העלומים התגלו לפניהם, גושי זהב, אבני בדולח, יהלומים נצצו כמזמינים. אהוליאב חש בצמאון ובליבו תהה היכן יוכל להשיג מים לשתות. מקרח. הוא לא צריך לחפש הרבה, עיניו צדו מעיין מים מפקה יוצא מתוך חומת הקרח שממיו מתוקים וטעימים להפליא. המקרר הראשון עם קוביות קרח. לאחר ששתה לרוויה שבו מהמעיין הנוזלים והפכו לפתיתי שלג הנושרים ברכות על הקרקע. עוד לפני שוויץ. מלפניו נשמע קול תינוק מיילל. אמו הושיטה ידה לים ושלפה לו משם תפוח והוא נרגע. בין שלל זרועות הצבא בלטה קבוצת חיילים גאים מרשימים בחוסנם מסתודדים סביב מפקדיהם. האליטה שנבררה בקפדה מתוך הצבא הגדול, חיילים חסונים שעברו אימונים מפרכים, כוח ארדואן, מבחני הישרדות קשוחים ביותר, כולם בעלי יכולות תחבולתיות מרשימות, תושייה וערמומיות, ובראשם הוצבו טובי המפקדים. ניכר כי הפיקוד העליון מייחס לפלוגה הזאת חשיבות רבה, סיירת 101, וכי המלך המכיר בערכה הרם הקצה לה משאבים מיוחדים. התפקיד שלהם היה להתמזג ולהתטמע בשטח, סמוך לשדה הקרב, לערוב לחיילי אויב,
להגיח בהפתעה ולהשמידם. עקב משימתם כיחידה עצמאית, מנותקת מהמלך ומשאר הצבא, נדרשו לעמוד בראשה קציני שלישות מוכשרים ביותר, עתירי ניסיון קרבי, בעלי תחבולות ועורמה, שיוכלו לתת מענה לכל התפתחות דרמטית ככל שתהיה. הם כבר בחרו את היעד בו התמקמו. הסוף הרב שגדל בין יובלי המים הנשפכים אל הים, יצר סבך צמחייה צפוף וגבוה, אשר על שמו כונה קטע חוף זה ים סוף. המיקום היה מצוין. מלבד המסתור המושלם שהעניק להם הסוף, היה זה המקום המוצלח לערוב ליהודים. מובן מאליו שכל יהודי אשר הצליח להימלט ממתקפת הצבא הראשי, יחיש את פעמיו אל הסוף הרב להסתתר בין סבכיו, בטרם יבין לאיזה מלכודת נכנס, הם כבר ישסעוהו לגזרים. התוכנית נראתה מושלמת, ברת 100% הצלחה. איש מהיהודונים לא יימלט מידינו. הצהירו המפקדים בהנאה השטנית, נשמיד אותם עד גמרה. החיילים המנוסים מיהרו להסתתר בצמחייה, פעולה שתורגלה פעמים רבות. כל חייל תפס עמדה והמתין בדממה להתפתחויות. המצרים עמדו כל הלילה בחשיכה מוחלטת, כשעמוד הענן והאש חוצצים בינם לבין מחנה ישראל, קיוו שעם אור היום תימצא להם אפשרות לעקוף את העננים ולהסתער על היהודים. בינתיים שקדו על צמצום המרחק, הקפידו להזדנב בצמידות למחנה ישראל, על פי מראה עמוד האש שנשקף להם בעמימות מבעד לעמוד הענן. לא היה קשה למצרים להיצמד למטרה, שכן מחנה ישראל האט את קצב מהירותו, מאחר ועמוד האש שאמור להנחותם קדימה התמקם מאחריהם. עם שחר התמלאה ציפייתם של המצרים, עמוד האש ועמוד הענן שחצצו בינם לבין מחנה ישראל הסתלקו ממקומם, וכך נסללה לדעתם הדרך להתנפל על היהודים. הצבא הענק התפרס לעמדת התקפה. כל חייל עמד אכן במקומו המדויק, מצפה לאיתות ההתקפה מאת הגמד המצביע העליון. מיד עם אשמורת הבוקר, בעוד פלוגת המערבים מתמקמת ביעדה נעלם, ניתנה פקודת ההסתערות, נוע! נוע! הפרשים נעצו את הדורבנות בצלעות הסוסים, ופרצו בשעתה מהירה מזרחה לכיוון הים. מרכבות הפיקוד נעו בנסיעה מהירה ומתואמת להפליא. הצבא על שלושת מחלקותיו דהר כולו כגוש אחד לעבר המקום בחנו בני ישראל, ולמרבה התמיהה היהודים נעלמו משם. איש מהם לא נראה באופק. הדבר היה מביך. איפה נעלמו כל היהודים? במהרה קלטו עיניהם את הלא יאומן. לאורך שפת החוף, בשטח המתפרס על כ-20 קילומטר, נצפו תוך הים 12 מנהרות קרח ענקיות, פוערות את לוען לרווחה, כמזמינות אותם להיכנס. המפקדים עמדו מהוססים, ממתינים להוראות. גם הגמד הרוחם על סוסו האביר בראש חייליו נראה נבוך לרגע, חוכך בדעתו האם כדאי להיכנס למנהרות הפלאיות האלו שצצו פתאום באמצע הים. הסוס המלכותי פתר תלבטים. בלי לחכות להוראות בעליו, זקף את ראשו עטור הכתר ופתח בדהרת אבירים הישר אלוה המנהרה הפעור מולו. לסוסתי ברכבי פרעה. הסוסים הנחו את המפקדים. טוב, המצרים נמשלו לחמורים בסוס עדיף. למראה פרעה נכנס ללוחת, עזרו שאר החיילים אומץ והדהירו אף הם את סוסיהם בעקבות מלכם. סוסי 600 מרכבות הפיקוד העליון שעטו אחריהם פנימה, מאין יכולת לעוצרם. מי היה שם? עבדול כרים. הוא דרבן את סוסו האביר שנענה ללא היסוס ודהר לתוך המים בשמחה רבה. משל היה זה שדה האחו האהוב עליו. המצרים הסתערו פנימה במלוא העוצמה, בטוחים כי מה שטוב ליהודים
טוב גם להם. באופן תמוה למדי, שכחו את גבורות אלוקי ישראל, והתעלמו לגמרי מן המסקנה המתבקשת, שאת הנס הזה עושה הקדוש ברוך הוא רק ליהודים, כמו במכות הקודמות. השנאה המפעפעת לא הניחה להם לחשוב במתינות ראויה. תשוקתם להרוג את היהודים העבירה אותם על דעתם, והם הניחו במחשבה אווילית, מחרידה בשטחיותה, שהרוח העזה שנשבה כל הלילה היא שגרמה למצב הלא מציאותי לקרוע את הים ל12 גזרים, כמו בספר של המפגר ההולנדי מרכבות האלים. הסבר הזה שהרוח היא הגורמת סיפק את המצרים וגרם להם להתעלם מכל שיקול הגיוני, לדור פנימה בשמחה, כאילו אין כאן ים, כאילו אין כאן נס, אלא זה שדה קרב רגיל שהם תורגלו ללחם. מרכבות המחץ מאוישות צלפי קשתים שעטו פנימה בראשונה, אחריהם דהרו ביעף הפרשים המאומנים, נושאים בגאון את הרמחים המחודדים, מקפידים על קשר עין עם המרכבות שלפניהם. מיד אחריהם אמורים היו להיכנס כל רבבות חיילי הרגלים חגורי הסייף. הכל מתוכנן ומתנהל כראוי. המערך האדיר נכנס במבנה התקפי שאומנו במשך שנים רבות. אך לא הפעם. שיבוש בלתי צפוי בלם את חיל הרגלים. קרקעית הים המוצקה שעליה דהרו התמוססה והפכה להיות ביצה טובענית. רגלי החיילים נלכדו בטיט הסמיך, תוך דשדוש בבוץ הכובל, מנסים להתקדם הלאה בתקווה שיחלצו מהמלכודת הבוצנית. אך לעת עתה הם מתנהלים בעצלתיים, שוקעים ומבוססים חליפות, מנסים להדביק את חיל הפרשים שנעלם מטווח ראייתם. הבוץ הבוגדני משך אותם פנימה יותר ויותר. איש לא עזר כוח לחלץ מהמעטפת הבלולה הזו, ולא היה סיכוי לחלץ ממנה, מה שנקרא ביצה טובענית. החיילים הבינו שגורלם נחרץ, הפחד אחז בהם, נתן אותותיו, המשמעת הצבאית הנוקשה התנדפה, לא נותר מאומה מהביטחון העצמי והגאווה המתנשאת. לפתע נפערו פירים לבד, כמו בעזה, והם נבלעו לתוכם. צעקות שבר עלו מכל עבר. לא הייתה זו התנהלות צבאית מגובשת, אלא תערובת אנשים מפוחדים כעלה נידף. הרעש מסביב היה נורא. מעל הכל תנסו זעקות האימה של הקצינים הבכירים, הגיבורים החזקים שבחיל. מבחר השלישים נשמעו מייללים ברמה, מנופפים נואשות בידיים בוציות, צורחים בכל לב, מבקשים עזרה דחופה מפיקודיהם. כמובן שהצלב האדום לא עזר, אך לשווא איש מהחיילים לא שט ליבו עליהם. כולם עסוקים במילאות נפשם, והאומללים שוקעים בטיט יותר ויותר עד צוואר, הרגליים מקרטעות בתוך קרקע צמיגית. היה זה עונש ליהירים שבעיתות שלום היו יועצי ושרי פרעה. הם יעצו לשעבד את בני ישראל בטיט ובלבנים. עכשיו הגיע מועד התשלום. באותה נחישות אופיינית ששעבדו ביהודים, והכניסו הם את עצמם במו רגליהם הישר אל הטיט הסמיך, מידה כנגד מידה. בה בשעה הבחינו גם חיילי פלוגת המערבים המסתתרים בסבך, איך האדמה שוקעת תחת סוליות נעליהם. בתחילה לא יחסו לכך חשיבות רבה, אך הרגישו שהרגליים נמשכות מטה מטה,
ועכשיו הבינו שהם עומדים על ביצה מסוכנת. במאמץ ניסו לשלוף רגליהם מהאדמה הטובענית, אך עם כל משיכת רגל אחת, השנייה שקעה יותר. כל ניסיון לחלץ, השקיע אותם יותר. רגלי הזדים נמשכו פנימה עוד ועוד, שוקעים ונבלעים בבטן האדמה טפח אחר טפח. עד מהרה התכסו הכתפיים והזרועות, ואחריהם נעלמה לה ציצת קסדת הפלדה שעל הראש. מסע הגלישה היה ארוך ביותר. נדמה היה שאין לה תחתית לאותה ביצה. רק בתהומות המצולה הסתיימה הצלילה מוזרה. לשם נסחפו גופותיהם בזרמי המים התת-קרקעיים ונפלטו אל תוך הים הגועש, ממנו הושלכו כעבור זמן גוססים ושבורים על החוף. בעוד חיל הרגלים שוקע בתהומות הביצה ונמוק מהמרחב, המשיכו הפרשים והמרכבות בשעתה קדימה מבלי לדעת את מה שהתחולל מאחוריהם. לתומם סברו כי הכל מתנהל למישרין וחיל הרגלים צמוד להם מאחור כבכל מלחמה. לפיכך דרבנו את הסוסים, נכנסו במעבה מנהרות הקרח, שואפים ליצור מגע זריז מהאויב להכריעו כהרגלם במהירות הבזק. אך מהר מאוד נוכחו בטעותם המרה. ההפתעה קשה ציפתה להם בפנים. משנכנסו תוך נבנה מנהרות הקרח, חזר עמוד הענן לאחור, נעמד לפני מחנה מצרים, המס את קרקעית המנהרות הקפואה, והחזיר אותם כבראשונה למי ים, שהתערבבו מיד עם האדמה שתחתיהם והתגבלו עימה, עד שהפכו לטיט טובעני. עמוד האש שעבר שם הרתיח את התערובת, הדייסה הבלולה פעפעה מהחום העז, אך הסוסים כאילו לא חשו בכלום, והמשיכו בדהרה המטורפת קדימה אל תוך העיסה מבעבעת. לסוסתי ברכבי פרעה. התוצאות לא איחרו לבוא. פרסות הסוסים נמסו בחום העצום, המים הרותחים השילו את הפרסות ממקומם, והותירו את רגלי הבהמות חשופות לתופת הרותחת. הסוסים השתוללו מעוצמת הכאב, והרוכבים נאלצו להחזיק בהם בכוח, לא ליפול ולהיות מרמס תחת רגליהם. גם יושבי המרכבות לא שפר מזלם. הסוסים השתוללו וגרמו לרכבים להיטלטל מצד אל צד. אחוזי תזזית, יושביהם נחבטו במהלומות תכופות בלתי צפויות כמו בהמרים. הרכבים ניסו לסובב את רכביהם, להפנותן לכיוון החוף ולנוס החוצה, אך ריבוי הרכבים העצום גרם לאנדרלמוסיה נוראה, לחסימת דרכים והתנגשויות הרות אסון. כמו שתיארתי בזמנו, מה יקרה אם יהיו טילים מחיזבאללה בהייווי. וכאילו לא די בכך, עמוד האש שרף את האופנים מצד אחד, כך שכולם נותרו עם גלגל אחד בלבד, דבר שגרם למרכבה לנטות על צידה בזווית חדה, בה יושבים מוטים באלכסון חד. הסוסים כאילו לא חשים בכלום, ממשיכים בדהרה המטורפת ללא כיוון מוגדר, גוררים את המרכבות שרופות האופן, מקפצות ומקרטעות על פני המהמורות הרבות, והחיילים נאלצים לאחוז היטב בדופני המרכבה, פן יישמטו ממנה ויהיו למרמס תחת גאון הפלדה. המסע כשלעצמו מסייט. וכאילו לא די בכך, חשו החיילים בגלי חום תכופים מלווים בדקירות חדות כסכינים הקודחים בבשרם. לחרדתם גילו כי פריחת השחין שחוו במצרים חזרה שוב לנגוס בבשרם. השחין התעורר, הפחד חלחל, ליבם פרפר בעוז, אבל לא היה להם פנאי להרהר כי הם טרודים מדי בלפיתת זיזי הרכב
ובשפשוף ראשם הנחבט ללא רחמים בדפנות המרכבה החסונה. צניפות הסוסים המיוסרים, שעתת הפרסות האדירה, שקשוק המרכבות הנחבטות, הרוח החזקה שנשבה עדיין בעוצמה, תוך שאגות ילל מרעידות, מלווה בקולות רעמים אדירים מחרידי לב, בלולות, הבזקי ברק מסמאי עיניים, וקדושות באבני ברד ואש מתלקחת, מתמזגים עם נעקות הכאב וצרחות האימה של החיילים המבועתים. די היה בקולות האלה להטריף את הדעת, להכניס חלחלה ללבבות המפרפרים בעוז החידלון, אל תוך הטירוף הנוראי. ובלי לקולות היום הזה, לפתע הצטרף רעש אימתני אדיר וחזק שבא מעל הראש. המצרים המבוהלים נשאו עיניהם למעלה לתקרת המנהרה ונעלמו דום. כיפת המנהרה היצוקה החלה לפתע לנוע ולהסדק, ואז לחרדתם צפו בעיניהם איך מתוך חומות הקיפאון היצוקות נושרים בלוקים של קרח ענקיים. התקרה שהייתה מוצקה לפני רגע החלה להתמוטט על ראשם בכל רעש אדיר. ההלם היה מוחלט, איש לא ידע מה לעשות. המחשבים ניסו במוחם הקדחתני למצוא איזה כישוף שיציל אותם ממוות בטוח. עליהם לפעול בטרם יגיעו אליהם המים. אחר כך כבר אי אפשר להפעיל כשפים, כי המים מנטרלים כל כישוף. העיניים תרות אחר דבר בטוח, לעמוד בסערת זרמי הים, אולי יוביל אותם לחוף מבטחים. אז נצנץ רעיון גאוני. בטן הסוס. הסוס יודע לשחות במים, הוא יכול לסבול מהלומות גלים. אין יותר טוב לתפוס מחסה בין קרביו. בכישוף קטן הם יכולים להיכנס לתוך הבטן של הסוס, ועליהם לנצל את השניות האחרונות שנותרו עדיין יבשות. במהירות בזק צנחו ממרומי הסוס אל הקרקע, כעת כשרגליהם נוגעות באדמה יכלו לבצע את זממה. מילות קסם נלחשו במהירות, בחיש נבלעו מאות מכשפים בבטן הסוסים. כאן אנחנו בטוחים. איש מהם לא העלה בדעתו שבבטן הסוסים שוכנים הנשמות של אבותיהם המתים. הנשמות שבגאווה חשבו שהסתלקו מן העולם מבלי לשלם על רשעותם. אלה שמתו כבר במצרים שוכנו בקרבי הסוסים בציפייה לעונש המר, שגם הם ינחלו עם בניהם ובני בניהם על מה שהשליחו את היהודים ליאור. מחשבים אחרים ניסו דרך שונה. מי הים כושפו שלא יקרבו אליהם, ואכן מי הים התרחקו. אבל אז עלו מי התהום ושתפו אותם. שני מחשבי העל, יוחני וממרא, הייתה להם תוכנית יומרנית. הם המאגים הגדולים בעולם, הם בקיאים ברזי הקסם והכישוף לעומק ולרוחב. זה לא מכבודם להסתתר בבטן של סוס, יש להם מוצא טוב יותר. מלמולי לחש מסתוריים הזניקו אותם למעלה לשמי רום, והם נתלו באוויר הרקיע, משקיפים ממעוף הציפור על כל המתרחש. שאר החיילים באו במחזה בעיניים כמות, חסרי אונים מול הצפי הנורא בלתי נמנע. טונות הררי קרח נפלו עליהם, הולמים בחלקי גופם, פצפצו את עצמותיהם והטיחו אותם ארצה במהלומות איתנים.
בשארית הכוחות, הזדחלו על משטח הקרח בניסיון נואש להימלט ממדרס פרסות הסוסים והמרכבות שדהרו ללא רסן. אך גם קרקעית הקרח שהייתה עד כה יציבה נשברה תחת רגליהם, פוערת תחתיה תהום עמוקה, מנערת אותם למעמקים, כשאבני הקרח הכבדים הזולגים משפת פתחה נוחתים ישר על ראשיהם. טרם מצליחים להבין המתרחש עמם, כבר פרצו מבין קירות הקרח השבורים זרמי הים האדירים, מתנפלים עליהם מחמת זעם, חובטים במרכבות המתהפכות על פניהם, תוך השלכת תכולתם האנושית הישר למימי הים הסוערים, המאיימים להטביעם בחניקת מוות. המכשפים שהיו בתוך הקרס של הסוסים התבדו מהרה. נסיקות הסוסים בזווית חדה לגובהי מרומים, בנחיתתם הקשה לתהומות הים, הבהירו למכשפים הנכבדים שהפעם לא תועיל להם חוכמתם, וגורלם נחרץ עם גורל הסוסים, שנאמר, סוס ורוכבו רמה בים. יוחני וממרא צפו במחזה מלמעלה, ולפתע חשו כמין יד נעלמת מושכת בשערות ראשם ומטילה אותם מטה אל מצולות הים ואל הפלטות של הקרח. איזה ביזיון, תפוס אותם בשערות ושלק לזרוק אותם למטה. על פני המים צפו מיליונים של גוויות. איי איי איי. והיו שם גם מלא שרצים. אתם יודעים מה היה שם? פתאום צפו כל מה? מה נתקע בים סוף? הארבה. כל הגופות של הארבה. כל זה. כל הארבה שנמלח על ידי המצרים ונכבש בסירים ובחביות ובסום ומכה התעופף באופן פלאי עד שנתקעו בים סוף. הם המתינו שם בים עד שהגיעו לשם המצרים, ועכשיו חזרה רוחם ושבו לחיים והתנפלו עליהם ותקפו את אלה שאכלו אותם לשעבר, ונעצו בהם מלטעות חדות ופצחו בזלילה ימית חסרת תקדים. במקביל לדרמה העצומה שמתחוללת בים סוף, התרחשה תופת איומה נוספת שהגיחה מכיוון צפון. בד בבד עם קריעת מימי ים סוף נקרעו באופן פלאי גם שאר המימות בבתים ובחצרות, ועימם נקרעו כל הימים בעולם, תוך שהם מורדים למצולות ציי ספינות המשייטות בהם, משגרות שדר רב משמעות לעתיד לעוד אלפי שנים קדימה, בעת שיגיעו באחרית הימים. שייטות ענק מן למלה למברניה באיטליה, אין ספור ספינות מלחמה אדירות שיפלחו את גלי הים בגאווה בוטה, קדושות כלי קרב מאוישות גדודי ענק משייטות במלוא המהירות מזרחה לעבר חופי ארץ ישראל, להשמיד את יושביה, משוכנעים שאת מה שלא הצליחו לעשות במלחמה יבשתית יצליחו לעשות בים. הפעם ישמד העם הזה באופן סופי, הם יצהירו גוג ומגוג בביטחון רב, ולא קולטים כי הם שווים בדייקנות מופתית על הטעות המצרית הטרגית, כשלא השכילו להבין שיש מנהיג לעולם ששומר על בניו ושוחק לתוכניות של גוג ומגוג. איש לא ידמיין כי אותם ענקיות הים האיומות שעל ידי מומחי ספנות הוגדרו כבלתי ניתנות לתביעה, ירדו למצולות ים באופן פלאי, ממש כחיל פרעה האדיר. גם הים הגדול, הים התיכון, לא יצא מכלל נס הקריעה. ים מרכזי זה, שמקשר בין מדינות רבות השוכנות לחופיו, נקרע לגזרים,
כשהקרעים הנסוגים זה מזה חושפים את קרקעיתו העמוקה ומתנשאים מעליה לגובה רב. אחר שנטע משה ידו על הים, התמוטטו גם חומות המים הענקיות של הים הזה, ונפלו ארצה בתזזית אימים, שועטים קדימה כשואפים לבלוע את העולם בהצפה רבתית. בהסתערות עוצמתית הגיע שטף המים היום מתוך אגן הים בו היה כלוא, חצה ביעף את קו החוף הדרומי, והחל במסע אימים שוטף דרומה לעבר ים סוף. אל תוך מערבולת המים האדירה הזאת התמוטט הפסל הענק בעל צפון, האליל האחרון ששרד למצרים, בעליו בטחו שיושיענו. המים סחפו את בסיסו האיתן, הטילו אותו מטה במהלומות איתנים, כיתתו לשבבים, לפיסות מתכת, חסרות צורה כמו הפסלים של סדאם חוסיין. דמות העגל המתנשאת, שנראתה כה בוטחת ומשרה ביטחון מזויף, הפכה לגרוטאה עלובה. בתוך כך נמשכה סערת המים במלוא עוזה, מציפה את אדמת המדבר הצחיחה, מגלגלת עם סלעים ענקים, סוחפת את כל הנקרא בדרכה. התפרצה תופת נוראה זו בפראות אמתנית לתוך לשון המים של ים סוף, צונמי ענק שלא נראה כדמותו. ושם התנגשה בהלמות אדירים בזרמי הענק המשתוללים בסערת זעף שוצפת. לכודים משלוש רוחותיהם במצוק יבשתי עז, המונע מן האנרגיה האדירה הזו להשתחרר, מעבר לגבולות הים הצרים. נאלצו המים לגעוש ולהסתחרר סביב עצמם במחוג אימים. הזרמים העזים חגו לתוך המפרץ הצר במהירות קטלנית, כאילו נורו מתוך זרנוק רב עוצמה. התוצאה הייתה מחזה נורא של איתני טבע מתגוששים זה עם זה בשצף קצף רוגש, נאנקים בהלמות אדירים כדי לעשות את רצון בוראם. המצרים נלכדו כך בראשים במלכודת מים גועשת זו, מתגלגלים בתוכה, נחבטים שוב ושוב במטחי מים עולמים בגופם כעלמות אבנים, פוצעים את כל גופם, חסו באמצעות שברי המרכבות וכלי הנשק המשוננים הנסחפים בזרמי הים לכל העבר. הגופות הפצועות צללו מטה במהירות כעופרת כבדה, כאילו ירו אותה מבליסטרה, מגיעים לקרקעית הים הבוצית, שוקעים וטובעים בה בחוסר נשימה משבע, עד סחיטת ריאותיהם המעוקות מטיפת האוויר האחרונה. ואז לפני שטיפח נשמתם, הם נזרקים למעלה בכוח עליון. בשארית עונם שואפים אוויר, ושוב חוזרים ונופלים תוך הים הסוען, נחנקים ונשנקים, באותם המים עצמם. עליהם השליחו את ילדי ישראל למוות בחניקת מי האור. הם שכחו כבר מזה. לדידה מהנילוס זרמו מזמן הלאה, ואבד זכרם. כי כך דרכם של רשעים, לא נותנים אל ליבם, כי יש זוכר כל הנשכחות, ויש דין, ויש דיין, ויש חשבון. אך אותם המים שבהם זממו המצרים לחנוק את ילדי ישראל, הם זרמו צפונה במורד הנחל, במשך כל אותן שנות אכזריות, הם לא פסו מן העולם, הם נשפכו לים הגדול, נאגרו במשך כל אותן 3 השנים המרות עד עת הפקודה. ועתה הגיעה העת. בהתנפלות חורמה כיסו מהים הגדול הבלולים במי הנילוס את ראשי הרשעים הללו, משיבים לזדים כרוע מעליהם מידה כנגד מידה, להשליחם לתהומות ולזורקם לגבהים. זה פעם ראשונה בהיסטוריה שהים הפך להיות טרמפולינה. המים השוצפים חגו סביבם כמין קרוסלה ענקית המסחררת כל אשר בא. ממש יריד הנוער. המצרים העמומים נשאבו למרכז הקונוס של מערבולת האימים, צללו מטה על קרקעית הים, כחושך המצולות סוגר עליהם, תורם את חלקו להרגשה נוראה שהם פסע אחד לטביעה סופית. המצרי כבר התכונן למוות, כדי שיציל אותו מהתופת של האיסורים. אבל אז פורץ ממעמקי הים נחשול מים אדיר,
לופת את הפרש הקשור עדיין לסוס, ולא יכול להיפרד ממנו, ומעמקי התהום, תוך כדי זרימה חזקה כלפי מעלה, מרים את המצרי עם הסוס כקליפת שום, וסוחף אותו קדימה בכוח בלתי נשלט, עד שנתקל בזרם אדירים אחר שבא נכחו. התנגשות איתנים זו גרמה למפץ ענק של זרם מטורף, בשצף קצף העיף את הסוס עם רוכבו לרום מעלה לשמיים, גבוה גבוה מעל כל גלי הים הנישאים. הפרש המבוהל נושא עיניו למעלה כתוהה, האם בזה מסתיימת שאת ייסוריו? אך גם שם בגובהי רום לא הייתה הפוגה למכותיו. תוך כדי מעוף בין השמיים לארץ נפלו על ראשו מטולי קרח ענקים ועלמו בו בעוז, כשבמקביל פרצו מתוכן להבות אש לוהטות, עופפות את גופו הדאוב וחורכות בשרו כעוד עשן, כשרעיו משתנקות מהאוויר הרווי עדי גופרית רעילים. המצרי המפוחד מבולבל לגמרי, טרם הבין את הנעשה עמו, וכבר מוצא את עצמו עושה סלטות באוויר, וצולל בחזרה כלפי מטה באופן הפוך, כשהראש כלפי המים, וכשהפעם הסוס ממוקם מעליו, כשארבעת קרעיו מקרטעים כלפי השמיים, יורקי אבני הברד לוהטות באש. רגלי הפרש התנועו בחוזקה בניסיון נואש להיפרד מן הסוס, אך לשווא לא ניתן להתנתק ממנו, מחובר לסוס כאילו דבוק בו. מבט מיואש, מביט כלפי מטה, מנסה לאמוד את המרחק שנותר, צלילה חופשית מה שנקרא, עד לחבטת ראשו במים. לגודל חרדתו ניבטו בינות משברי הגלים והקרח עשרות זוגות עיניים רעבתניות, עוקבות אחר מבט רצחני, כשמתחת לגובה עיניהם בקו המים הגוהם על בינות טורי שיניים משוננות כסכיני פיפיות. ההבנה הפתאומית הרעידה את גבו. להקות קרישים, ברקודות ושאר דגי הים הטורפים המתינו לו שם, מצפים לנפילתו, מתכננים לנגוס בו בשיניהם הרעבות, כשבתנועות סנפיר מדויקות מכוונים את עצמם למקום נחיתתו המשוער. הוא ממשיך בנחיתה מטה מטה, מצפה לפגיעת ראשו במים הרכים, אך גוש קרח סמוך עיניים זרמי המים טח סטה לפתע במסלולו והתמקם לו בדיוק בנקודת המפגש הצפויה. הראש של המצרי נהיה כמו מתקה, נחבט בחוזקה על גוש הקרח הקשוח כסלח. עוצמת המכה הייתה איומה, כי הסוס הצמוד אליו הוסיף משקל לחבטיו. עודנו מתאושש מהנפילה המסחררת, וכבר דגי הטרף משייטים לעברו. למרבית הפלא בחרו להתנפל דווקא על אזורי הגוף הפחות רגישים, משגיחים בקפדה שלא תצא נשמתו, בטרם ירצה את מלוא עונשו. הגוף מטלטל בין זרמי המים העזים, כלשונות אש הצפות באופן מוזר על פני המים, מתעלמות לחלוטין מחוקי הטבע, חורכות בבשרו מדי פעם. גם פרעה וחרטומיו נראו נזרקים מדי פעם באוויר. אולי זה הזכיר להם כיצד העיפו באכזריות נוראה את התינוקות היהודים אל מימי הנילוס השוצפים. בעתה הגיע תורם לחוות בעצמם את החרדה הזו, מידה כנגד מידה, להבין כי יש דין ויש דיין בעולם. בכל הכוחות ניסו לבצע עוד כישוף שיחזיר אותם לחוף הים הבטוח, או ישאיר אותם תלויים משם במרומים, אך שום כישוף כבר לא הצליח. הם צללו לתוך המים כדי שיזרקו משם שנית, שוב ושוב ככדור משחק. תוך כדי כפצוצים בשמי הים, הביטו המצרים על פרעה בכעס רב, זועמים בעליל על האיש הגמד שגרר אותם להרפתקה הנוראה הזו. ברוב ייאוש נשכו בשרם, תלשו שערותיהם. פעם ראשונה בחייהם העיזו לקלל את מלכם ואת אלוהיהם בחריפות רבה. החיילים הקרובים לפרעה חרקו שיני זעם, מתוך ייאוש ניסו להתקרב אליו עוד לחנוק אותו בידיים,
ולהרוג אותו. אך כשהתקרבו אליו ניערו אותם זרמי מים והרחיקו ממנו. עתה באיחור רב החלו להבין את הטעות רבת השנים שיחסו בטיפשותם כוח אלוהי לפרעה ולאלילים הכוזבים. הקדוש ברוך הוא לא נתן להם למות. לא נתן להם למות. עד שהם יכירו שהוא האלוהים. אם היו מתים בבת אחת טיק טק, הם היו מתים בלי לדעת שיש אלוקים. השם אמר לו, עד שתדעו שיש אלוקים. רק אחרי זה תמותו. אבל אתם חייבים לדעת. זה היה סדרת חינוך. שכולם עברו אותה בהצלחה. כולם הכירו את האלוקים. השחיינים המעולים ניסו לחתור אל החוף בתנועות ידיים חזקות ומהירות, ניסו לפלח את גלי הים הגועשים. כשהגיעו סמוך ליבשה, לפתה אותם מערבולת, הניפה רגליהם למעלה ומשכה את ראשם למטה, וניצבו כנד הפוך, נסחפים בחזרה ללבם. איזה תעתועים, איזה סטלבט. מאז יצאה המילה סטלבט. ורק בודדים הצליחו להגיע ליבשה, גונחים בעביתות שיעול עמוק, רוקיקים דם מהול במי ים, עוזרים את שארית כוחם להישלף מן המים, להתייצב על הקרקע המוצקה. אך כשהגיעו אל החוף ופלטו הנחת רווחה, בא לקראתם מכיוון הים נחשול מים ענק, שהגיח ואיגף אותם מהצד, בתוך זרימה סיבובית. סחב אותם, חבר'ה, לחזור פנימה, חזרה אל הים הגועש. נדמה היה שיש למים חוכמה משלהם, לדעת איך להתעלל ברשעים האלה, ולהשיב להם כגמולם. אני לא חושב שהיה מישהו שטבל כל כך הרבה טבילות כמו המצרים. אפילו המקובלים לא זכו לזה. הטבילות החוזרות ונשנות במי הים הקרים כקרח, בצירוף הרוח המקפיאה החודרת העצמות שנשבה כל אותה עת בעוצמה רבה, גרמה לדלקות ריאות חריפות מלוות בעביתות והקאות קשות. ריח מליחות המים תרם גם להרגשה נורא של חנק עז שגרם לעלפון חושים. היה זה נס ברור שהמצרים לא נופחים את נשמתם בתופת הנוראה של מים, אש וקרח שהלמו בגופם שוב ושוב. אפשר לקרוא להם מצרים פלסטלינה. בעוד הזדים הנתונים בים נאנקים ונאבקים ללא הצלחה על חייהם, כשהגלים וזרמי השטף גומלים את רוע על רוע מעלליהם הרבים, לא פסחה מידת הדין גם על הרשעים שנותרו בארצם. בד בבד עם התנפלות הסחף האדיר של מימי הים הגדול לעבר ים סוף, פלש הים השוצף בזעף אדיר לעבר מצרים, חודר לתוך מרחבה הפנימי, תוך שהוא משקיע בקרקעיתה דגי ים וקונכיות, שברוב השנים הפכו לחידה עלומה עבור חוקרי טבע, ופורץ בשאגה אל תוך אפיק הנילוס, ומזרים בגאון שפעת מי האביב, תוך כדי עדיפת מימיו הרבים החור, גרם לגאות אדירה משתי גדות הנהר, ההופכת לסחף אדיר ממדים, מתנפל על ערי הגדה היושבות לבטח, מסחרר אותם במבול מים קטלני, וגורף אותן על יושביהן בחיבוק עז אל זרמי מימיו השוצפים. מצרים הוצפה במים גויים שהרסו כל חלקה טובה. אך לא היה די בזאת. מיד אחרי ירידת מפלס המים, הותקפה מצרים ללא רחמים, על ידי צבאות אויבי המרים שניצלו הזדמנות זו, בה נשארה ממלכה מרוקנת מכל מגיניה ומכלי זנה, ואפילו סוסי מלחמה לא נותרו בה. בהן מפריע פלשו לתחומה של הממלכה הגאוותנית, ממיתים הרס וחורבן, בוזזים ושובים את דלת העם, עם הילדים והנשים היהירות, על מנת להופכם לעבדים ולשפחות, כדי שיטעמו את טעם העבדות המרה שהשתעבדו בבנות ישראל. אם עדיין הייתה תקווה לאותן שבויות, כי מיד לאחר שיסיימו בעליהן את השמדת היהודים, ישובו להצילן מיד שוביהן, התוחלת התבטאה מהרה כאם סיסרה. שכן עם יציאתן אל השבי, צפו בבעליהן המושלכים אל על ידי זרמי המים האדירים, וידעו שלא יראו אותם יותר לעולם.
החיילים עצמם התבוננו גם הם בשבר הנוראי הזה תוך כדי מעופם באוויר גבוה מעל גובה גלי הים, והבינו שהכל אבוד ולא נשארה להם שום תקווה. לא מולדת, לא משפחה, את הכל איבדו ברוב כסילותם וגאוותם. נדמה להם שארץ מכורותם עולה באש להבות ואינה מותירה שריד. מצרים דמתה לארץ רפאים. אחרוני המצרים, דלת העם, שלא יצאו עם פרעה למלחמה ונשארו בארצם, אלה ששרדו את שיטפונות המים ואת התקפות האויב, יצאו מהמחבוא מתוך תקווה לשקם את עזה, את הממלכה ההרוסה. אך אז נפלו ביניהם סכסוכים קשים, שבעקבותיהם פרצה מלחמת אחים מרה בין החמאס לבין הפתח, ובה טבחו המצרים זה בזה באכזריות אופיינית עד אובדנם הכמעט מוחלט. בפרט חוותה מידת הדין במשפחות החיילים שיצאו לטבוח ביהודים, לא נשאר מהם שריד ופליט, לא מהם ומכל זרעם. הם הוכחדו עד האחרון שבהם, ממש כמו שביבי אומר שיעשה לחמאס. אני ממתין לראות. במדינה עצמה לא נותרו כמעט אזרחים מצריים. הארץ המרוקנת מיושביה משכה מהגרים זרים שמצאו הזדמנות פז להתיישב בחבל ארץ ענק מבלי להזדקק למעמד שישפיל את הגרים. כך סיבב דיין העולם שמהאימפריה הענקית, הגאה והכפרנית, שהתאכזרה על כל אורחיה ובוניה, לא שרד דבר. 445 שנה לאחר ייסודה חרבה ממלכה כפרנית עד היסוד. זה מה שכתוב, מעריך הפה וגבה דילה. הקדוש ברוך הוא ירח אפיים, יש לו סבלנות, הוא ממתין, אבל הוא גובה בסוף. זה לקח 445 שנים. מנגד עמדו עם ישראל, העם שעשרות שנים נתון ללעג, קלס, מרמס, תחת רגלי המצרים האכזריים, ניצב שם עומד, נצחי כתמיד, צופה במתרחש, במהפך שבו נהפכו הרודפים לנרדפים והלועגים לנלעגים. מנסים להבין את עומק הנס, את התגשמות התקוות שתלו בבורא עולם שלא יכזב, את האמונה הנצחית שהוכיחה שוב ושוב את עצמה. הם ראו במו עיניהם תוצאות מהלומות המים האדירים ששחקו בחיילים האדירים, להשיב להם כגמולם כרצון אדיר האדירים. בגוג ומגוג לא צריך טילים, לא צריך טנקים, לא צריך שום דבר. הקדוש ברוך הוא יזרוק אבני אל גביש, אש וגופרית מלמעלה, בול קליעה, בום טרח, בום טרח, לפחות כמו פה. תתכוננו, זה לא רחוק היום. הגלים פלטו את המצרים ליבשה בשצף קצף, בצירוף הרוח הצפונית שנשבה בעוז, הטיחו אותם בעזוז רב אל שיני הסלעים המשוננים הפזורים בחוף, שוברים את שרידי העצמות ומגלגלים אותם על חולות הים. נס על נס היה כאן, על אף שהמצרים חבוטים כהוגן, למרות התלאות, למרות הקודקודים המרוצצים, כל מה שזה נשארו בחיים. השם השאיר אותם בחיים. היהודים קרבו אליהם משתאים לגודל הנס, בוחנים את המראה הלא יאומן. ועתה הבינו כי עוד בהיותם במים, במסלול היציאה, שבו המים וכיסו את חיל פרעה בעודו במסלול הכניסה. אהוליאב קרב גם הוא אליהם. היה זה מדהים לראות את המהפך, את הגיבורים המפחידים מטילי האימה האכזריים בעלי השררה והיהירות המתנשאת, צרועים על החול, חסרי ישע, חדלי אונים, גוססים ונופחים את נשמתם לעיני אותם אלה שבזו להם עד כה ורדו בהם עד מוות, כמו החמאס עם תחתונים. מבטם המתנשא והאכזרי הקבוע הפך למבט זגוגי של אנשים יואשים שטעו לאורך כל הדרך. אהוליאב סוקר אותם אחד אחד, לפתע הוא רואה פנים מוכרות. קריאת הפתעה נמלטה מפי, בצלאל, הנה עבדול כרים, הנה עבדול כרים. בצלאל ניגש מפוחד כמעה,
כי הוא מפחד תמיד מעבדול כרים, מהרגליים הארוכות שלו. מרכין מבטו לעבר האיש השרוח חסר אונים. דקה ארוכה עמד כך משתאה, רואה את האיש החסון, האימתני, שהתאכזר עליו, שוכב למרגלותיו מוכה ומובס. הבט, אמר אהוליאב, הבט, איך הקדוש ברוך הוא מעניש את הרשעים. סוף דבר משלם לרשע כרשעתו. תמיד אמרנו לך, אמר אהוליאב לעבדול כרים, האלוהים האמיתי הוא בשמיים, באלילים שלכם הכל הבלים, אין בהם ממש. עבדול פקח את עיניו והביט בהם בשתיקה. אחר כך פתח את פיו ורצה לומר דבר מה. התכופפו לשמוע מה הוא אומר. מילים אחרונות. צדקתם. צדקתם לאורך כל הדרך. עכשיו נוכחתי שאלוהיכם הוא האלוה האמיתי. ואני הטמבל העדפתי להאמין שאני גיבור וחכם. בגורלי נתון בידי. אני רואה שטעיתי כל חיי. חבל שהבנתי זאת מאוחר מדי. עבדול עזיז כרים אל-רחמן עצם את עיניו לנצח. מעניין איפה המצבה שלו. בצלאל הביט סביב במבט מתפעם והוסיף בלחישה ביישנית. אודה על האמת, הייתי קטרוני מאוד. כשנכנסנו לים שמחתי שאנחנו חוצים את הים לעברו האחר ולא נראה יותר את המצרים. אך כאשר המסלול הימי התעכל שוב ויצאנו לכיוון הגדה ממנה נכנסנו, סמרו שערותיי, חששתי שמא המצרים אורבים לנו בחוף כאשר נגיע אליו. הם נכנסו ככה לים והסתובבו בחזרה כמו כיפה. לכן שבט דן היה לו את המסלול היותר גדול. בצלאל הרים את עיניו לעבר אהוליאב. אתה יודע, כעת אני חש שהושלמה בי האמונה שאכן השם הוא אלוקים ומשה רבנו הוא עבדו. הנס היה אדיר, לא ניתן לתיאור. קו החוף היה זרוע מיליונים מצרים, שגם אחרי התלאות שהם עברו בתוך זרמי הים עזים לא הושחתו תווי פניהם. כל יהודי זיהה בנקל את המצרי שהשתעבד בו והוא שלח לרגליו וראה במו עיניו את העונש של כל אחד מהצוררים. כלבים עזים שוטטו בין הגופות, נוגסים בבשר הרשעים. הייתה זו הוכחה ניצחת לאפסיותה של תורת האלילות בכל המאמינים. בזה לא תמה שרשרת הניסים, כי אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה. גמול טוב שמור אפילו לרשעים אלה בשכר הכבוד שהם נתנו בזמנו לקבורתו של יעקב אבינו. השם זיכה אותם גם כן לקבורה בו ביום. מהים גאו שוב, צפו על פני המצרים המוטלים על החול, זרמי מים עדינים התחתרו תחת גופותיהם, יצרו מחפורת באדמה ושיקעום בגומות שנוצרו, וחזרה האדמה החולית וסגרה עליהם מתחת המים. היהודים שצפו בכל המחזות המפליאים נחזו בהתפעלות אין קץ. הם ראו בעיניהם את נפלאות הבורא והם נוכחו שיש דין ויש דיין ואין העולם הפקר. השמחה נובעת משלמות באמונה גאתה מאוד. כולם הבינו שרק יד השם יכלה לעשות זאת. בלב כולם נקבעה בבירור גמור האמונה בשם ובמשה עבדו. ואז בדרך פלא ניתנה בלב כולם ההכרה לומר שירת הלל לבורא עולם, ובדרך נבואית יצא מפי כולם אותם מילים ממש, מילה במילה. אשיר על אדוני כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה וים. מרחוק על אחת מגבעות החול המשקיפות על הים עמד איש בודד, ניצול יחידי ששרד באופן פלאי את המבולקה האדירה. ההשגחה העליונה הותירה אותו חי, גופו נשלף החוצה ממיליוני גוויות חייליו. לא היה כאן ויתור על הרעות הרבות, העונש עדיין מצפה לו. שם בעתיד הרחוק תיעלם גופתו במרחבי הענק בין ממלכות נינווה אשור ובבל,
וגולגולתו תצוף במימי נהרות הפרת והחידקל, כמו שנאמר על דעתיו תטפוך, בסוף מטיפייך יטופון. לעת עתה הוא נשאר בחיים, כדי לספר את גבורות השם בכל העולם. הניצול היחיד מתוך 900 מיליון איש הביט במעשה השם וגבורתו. גלמוד עמד שם, ללא כתר, ללא אדרת המלכות, עם תחתונים, משלח מבטים בוחנים, אל הים הפולט את מבחר גיבוריו גוססים, וחליפות אל בני ישראל שעומדים על החוף, חיים וקיימים על אף הכל. גם לא נעלמו מעיניו מראות הגלים הפולטים כמויות אדירות מזהבו ומיהלומיו, שנגרפו מצבאו אדיר, נשפכים ממש לרגלי היהודים כמתחננים, אנא אספונו עליכם, כי השם הבטיח שיצאו גם ברכוש גדול. עתה התחברה לו הסיבה, בעטייה נתקף ברוח נדיבות מוזרה לחלק לחיילים את האוצרות האגדיים הספונים מזה דורות. בכובד ראש התבונן גם במצב האישי. לפני מספר שעות עוד עמד בראש חיילים, גאה ובוטח בגבורתו. כעת שריד יחיד מנסה לעכל את גודל ההפסד, את ההבנה שהוא אינו אדון לעולם, ולא לו ולא לגיבוריו הכוח והשלטון. ארץ מולדתו הגאה, גבירת העמים, נותרה שוממה חרבה ושרופת אש, תולדת הגאווה המתנשאת הכפרנית והבלתי מתפשרת. זה מה שיהיה עם אדום עוד מעט. את כל זאת כבר ראה כשהיה בים, מושלך אל על ידי הגלים העזים, וחודרת לליבו התובנה כי עתה הוא מלך ללא עם ואין לו לאן לחזור. לא, איננו חושש שיאשימו אותו בכישלון ניהול הקרב כמו שמבקשים מביבי, אלא אלפי עדים צפו במורעות המסחררים. כל אותם סוחרי עבדים שהסתרחו אחרי הצבא, הם לא טבעו בים, הם ישובו לארצות מוצאם, הם יספרו את שרשרת הניסים שראו בעיניהם, הם יעידו כי אין מצביא בעולם שיעמוד נגד גבורות השם. כעת הוא מלך מושפל, צריך לחפש מזלו בארץ נכר. אולי אחד הסוחרים יועיל לקחת אותו בעגלה כפליט אומלל שאיבד מלכות, את עמו ואת ארץ מכורתו, ממלכת הסבא שלו נמרוד, בארץ שנער, שם בננבי השכנה, אולי יכבדו אותו כי יעיל למלך. הרהורים רבים חלפו בו, שחזר מאורעות מסחררים של השנה האחרונה, את הוויכוחים הפילוסופיים עם משה, את העמידה העקשנית ששלל את ההשגחה העליונה, את האמונה בכוחו, את המחשבים הרבים, את הצבא האדיר, הכל נמוג כעשן. תיאוריות רבות שנים שגובו באנשי מדע, קרן וקסנר, כישוף, קסם, באוב, קרסו במפץ גדול, התבררו כבועת סבון, כאשליה שקרית מכוונת של אלה שרצו להאמין במה שנוח להם להאמין, ובנו סביב התאוות הבהמיות מעטפת פילוסופית בלולה בעבודת אלילים מטופשת, רוויית אמונת הבל חסרת כיסוי. מרחוק הוא שומע את שירת בני ישראל, אמר אויב ארדוף אשיג אחלק שלל. המילים האלה הממו אותו, מדויקות להפליא, חושפות את רחשי ליבו הכמוסים. הוא תמה איך הם קלעו למחשבותיו, מניים הם ידעו את מסתרי ליבו. אין זה אלא שרוח נבואה שורה על עם קדוש זה. הוא לא יכול היה שלא להתפעל מזה שאותם מיליונים מוציאים מילים בדיוק, מילה אחר מילה, כאילו מלאכי מרום אומרים איתם שירה. ואז בהכרה צלולה ובהירה, אחוז התפעלות אדירה, פצע את פיו בלשון אמו בשפה המצרית והכריז בהכנעה, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא. עד כאן, להתראות, פרעה ועבדול כרים, עד לסיבוב הבא בגוג ומגוג. שבת שלום.
ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. עם מקדש שביעי שבת. עם מקדש שביעי שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. עם מקדש שביעי שבת. עם מקדש שביעי שבת שלום ושמח. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים.